טוב לכולם, ממש כיף ושמח להיות איתכם ואיתכן, וההרצאה של ויקי הביאה לי ממש חיוך ענק על הפנים, אז עכשיו אני הולכת לדבר עם כזה... ממש עשה לי מצב רוח טוב, כל התמונות היפות, כל התלבושות, כל האמושנס. אני הולכת לדבר איתכם על סרוויס מש, וזאת הרצאת מבוא, היכרות למי שלא מכיר את העולם הזה בכלל. ואני רוצה להגיד לכם, לפני שאני מתחילה לנאום על סרוויס מש, כמה מילים על עצמי. אז אני רחלי אבנר, אני CTO של דאברה ב-SAP. זה סטארט-אפ שהוקם על ידי ועל ידי שלושה חברים, כולנו עובדים של החברה. קיבלנו בעצם השקעה, מימון, ורצנו במשך שנתיים וחצי כסטארט-אפ בתוך סאפ. אנחנו נסגרנו ממש במהלך הקורונה. וכרגע אני בדרך לתפקיד הבא שלי, תפקיד ארכיטקטורה בכיר בסאפ. ולפני דאברה ולפני התקופה של היזמות, הייתי ארכיטקטית יותר מ-10 שנים, בפרויקטים שונים בחברה, בעולמות של קלאוד, תשתיות הקלאוד של SAP, החל מפרויקט שבו הייתי ארכיטקטית של צוות או שני צוותים, וחלה בפרויקטים סבוכים וגדולים שבהם הובלתי צוותים שלמים של ארכיטקטים, חלקם גם בחול, היה מאוד מעניין. בזמני החופשי אני פעילה בקהילות של נשים בהייטק, אני אוהבת לתמוך ולמנטר נשים שרוצות לפתח קריירה טכנולוגית כטקליץ וכארכיטקטיות, ולפני זה, לפני ימי הארכיטקטורה, הייתי מפתחת בג'אבה וב-C++, עשיתי תואר שני בפיזיקה, יש לי 4 ילדים, והם כבר גדולים, מה שמאפשר לי למצוא זמן ואנרגיה לעשות ספיקינג בכל מיני כנסים, וכמובן שאני מופיעה גם באתר של מורן, Women on Stage. אז על מה אנחנו הולכים לדבר היום בהקשר של סרוויס מש? אנחנו נדבר על הבעיות שנובעות מהמעבר לארכיטקטורה של מייקרוסרוויסס, ונראה איך קונספט שנקרא סרוויס מש פותר את הבעיות האלה בצורה ככה גורפת מהשורש. נדבר על משהו שנקרא סיידקאר פרוקסי קונספט. נכיר את איסטיו, שזה אחד המימושים של סרוויס מש, ונסתכל קצת על הארכיטקטורה של איסטיו. נראה איזה פיצ'רים איסטיו נותן לנו, ואיזה דברים יפים ומגניבים אנחנו יכולים לעשות איתם. נכיר עוד כמה פתרונות סרוויס מש חוץ מאיסטיו, ובסוף נדבר על השאלה החשובה, האם אנחנו צריכים, איך נדע אם אנחנו צריכים וצריכות סרוויס מש בפרויקט שלנו, כן או לא. אז כולנו בתחילת הדרך, פיתחנו מונוליט גדול, יפה, הומוגני, שהחזיק את כל היכולות של המערכת בפרוסס אחד, וכשרצינו לבצע קריאה בין החלקים השונים של המערכת, אלה היו פשוט function calls, קריאות לפונקציה, מפה לשם. עם הזמן אנחנו הבנו, אנחנו העולם הפיתוח הקולקטיבי, שכדאי לחלק את המערכת למיקרוסרוויסס, וזה מאפשר לנו לעשות פיתוח של החלקים בקצבים שונים, אנחנו יכולים לדפלות חלקים בקצבים שונים ובזמנים שונים, ואנחנו יכולים לעשות סקיילינג לחלקים של המערכת שלנו בצורה שונה, וככה עברנו כולנו למערכת של מייקרוסרוויסס, מערכת של שירותים מרובים. ברגע שעברנו לשירותים מרובים, הם חייבים להתחיל לדבר אחד עם השני בצורה שהיא כבר לא function call in process. זה צריך להיות או ב-HTTP או ב-messages, וברגע שאנחנו עוברים לקריאות מרוחקות בסגנון הזה, אנחנו נכנסים לסט חדש של בעיות. אז הרווחנו כל מיני דברים, ו... הנושא של התקשורת מכניס לעולם שלנו סדרה חדשה של בעיות. אז בואו נסתכל עליהן. אז ממש כרגע סיימנו לפרק את המערכת שלנו למייקרוסרוויסס, והנה מייקרוסרוויס אחד עם ביזנס לוג'יק, ואנחנו רוצים שהוא יקרא לשירותים אחרים במערכת. אז בואו נראה באיזה בעיות אנחנו נתקלים. קודם כל, הסרוויס הזה צריך להיות מסוגל to discover, לגלות את השירותים האחרים במערכת ואיך לפנות אליהם. אנחנו צריכים לזה פתרון כלשהו. אנחנו רוצים שכל הקריאות לשירותים המרוחקים שלנו יהיו קריאות שהן סקיור, מאובטחות בצורה הגבוהה ביותר שאפשר. אנחנו רוצים שהסרוויס שלנו יהיה רזיליאנט, זאת אומרת, אם הקריאות HTTP שהוא מוציא נכשלות או מתעכבות מאיזושהי סיבה, אנחנו יכולים להגיע למצב שיש המון קריאות פתוחות, מתחיל להיות צריכה עודפת של זיכרון, והסרוויס שלנו יכול לקרטע, לגמגם ואולי אפילו לקרוס. לא טוב לנו.
ולבסוף, אנחנו היינו רוצים, עכשיו שהמערכת הגדולה שלנו נשברה לשברירים, היינו רוצים יכולות של observability. אנחנו רוצים להיות מסוגלים לראות מה קורה בתוך כל אחד מהסרוויסים האלה, ולקבל תמונה כמה שיותר טובה על איך הם מתקשרים אחד עם השני. אנחנו צריכים כל מיני כלים שיעזרו לנו להבין מה קורה במערכת החדשה והמורכבת שיצרנו. עכשיו, אם המערכת שלנו היא מערכת שבה כל סרוויס מורכב מאיזושהי טכנולוגיה אחרת, מערכת שהיא פוליגלוט, מה שנקרא, אז אנחנו בעצם צריכים לעבור טכנולוגיה-טכנולוגיה. יש לנו סרוויס ברובי וסרוויס בג'אבה וסרוויס ב-C++. בפר טכנולוגיה אנחנו צריכים לפתור את כל הבעיות האלה מחדש. אנחנו צריכים לקבל כל מיני החלטות עקרוניות על ההתנהגות של התקשורת בין הסרוויסים, ולוודא שההחלטות האלה ממומשות בכל אחד מהסרוויסים ובכל אחד מהטכנולוגיות. ואנחנו מגלים שאנחנו משקיעים המון אנרגיה בלדאוג שיהיה איזשהו סדר היגיון ואחידות ברמת האיכות שאנחנו רוצים של התקשורת בין הסרוויסים. אנחנו צריכים כל הזמן לפתור את הבעיה מחדש בכל טכנולוגיה וטכנולוגיה. וכתוצאה מזה, לפעמים אנחנו א', משקיעים המון אנרגיה בזה, וב', לפעמים יש לנו חורים בקונפיגורציה. לא הספקנו להגיע בסרוויס של רובי לסיים לטפל ב-resilience features האלה ואלה. לכן, אנחנו רוצים, בעצם העולם של סרוויס מש בא לפתור את הבעיה הזאת. ומה הוא מציע לעשות? מציע לקחת את כל אוסף הקונצרנז האלה שקשורים ל-capabilities של התקשורת בין הסרוויסים, להפריד אותם החוצה מהסרוויס, לשים אותם בצד, תכף נדבר רגע מה זה בדיוק אומר בצד, בקומפוננטה שנקראת Sidecar Proxy, ולהשאיר את יחידת הביזנס לוג'יק שלנו נקייה מהתעסקות בכל מיני capabilities שקשורים לתקשורת. אנחנו שותלים סיידקאר פרוקסי ליד כל אחד ואחד מהמייקרו סרוויסס שלנו, והוא מטפל בכל הנושאים של הטראפיק. למי שלא מכיר את המושג סיידקאר, אז זה מגיע מפה, יש לנו אופנוע, האופנוע במקרה שלנו מייצג את הביזנס לוג'יק, והסיידקאר זה המכונית, איך קראו לזה פעם? סירה? סירת ישיבה הזאת ליד שמצמידים לאופנוע, אין לה חשיבות בפני עצמה, היא רק תוספת שרוכבת על האופנוע ונותנת איזושהי הרחבה של היכולות. במקרה הזה עוד מקום ישיבה, במקרה של סיידקאר פרוקסי יכולות של capabilities של improved communication בצורה אחידה. מה אנחנו מרוויחים? כל הפרוקסיס, לא כל הפרוקסיס, כל הקונטיינרים שלנו בטכנולוגיות השונות יכולים, בצוותי הפיתוח יכולים להתרכז בביזנס לוג'יק, ו כל הקוד של השולט בתעבורה יושב בסיידקאר פרוקסי. אז בואו נכיר את הפרוקסי קצת יותר מקרוב. אז אנחנו מדברים על Envoy. Envoy הוא פרוקסי קומפוננט שפותח במיוחד עבור ארכיטקטורות של קונטיינרים. הוא מיירט את כל התקשורת פנימה והחוצה מהאפליקציה שאליה הוא מוצמד. הוא מאוד רזה וקל. והוא נותן לנו שירותים תשתיתיים, לדוגמה TLS, Termination, הזרקה של Certificates, פיצ'רים של יציבות כמו Timeouts, Retries, Circuit Breaker, וכל מה שלא קשור ללוגיקה העסקית של האפליקציה. עוד יכולת חשובה של Envoy זה היכולת שלו לקבל עדכונים של הקונפיגורציה בלי צורך בריסטארט של הפרוקסי. היום זה נראה לנו מאוד מאוד טריוויאלי, שאפשר לקנפג רכיב תוכנה בלי צורך בריסטארט, אבל בפרוקסיז מהדור הישן זה פשוט לא היה קיים. ואם אנחנו מסתכלים גם על ביצועים של Envoy פרוקסי מול פרוקסיז אחרים, אנחנו רואים שיש כאן כמעט סדר גודל של שיפור בביצועים. אז אני רוצה לקחת אתכם איתי להצצה קטנה מתחת למכסה המנוע, כדי להבין מה מיוחד באיך שבנויים הדור החדש של הסיידקאר פרוקסי זה מעל גבי ארכיטקטורה של קונטיינרים. אז הצצה קטנה מתחת למכסה המנוע. אם אנחנו נסתכל על איך שבנוי עולם של קונטיינרס, אנחנו נראה שמעל גבי החומרה ומערכת ההפעלה, יש לנו את שכבת הקונטיינר מנג'ר, שהוא בעצם אבסטרקציה מעל מערכת ההפעלה ברמת הקרנל של לינוקס, והיא נותנת לנו להריץ פרוססים בצורה שמדמה עבורה מערכת מבודדת. אז יש לנו כאן environment 1 ו-environment 2, וכל קונטיינר
כל דוקר קונטיינר רץ, כי מבחינתו הוא חי בסביבה שאין בה אף אפליקציה אחרת. בואו נראה מה זה בדיוק אומר שקונטיינר מבודד מסביבתו. אז כשקונטיינר מבודד מסביבתו, כל הממדים האלה במערכת ההפעלה של לינוקס חיים בניימספייסס שונים, שלא מכירים אחד את השני. אז אנחנו מדברים על פייל סיסטם, אנחנו מדברים על הוסט ניים, על פרוסס איידיז, על יוזר ניימס, על נטוורק ריסורסס, והכי חשוב, קונטרול גרופס, שזאת בעצם הדרך להגביל את שימוש במשאבי המערכת, זיכרון ו-CPU עבור קבוצה של פרוססים. אז הביזנס לוג'יק שלנו, הקונטיינר שלנו, רץ כאן באמצע, ומבודד בכל הממדים ובכל השכבות האלה. אז עד כאן אנחנו מבינים איך בנוי עולם של קונטיינרס, דוקר קונטיינרס. בואו נראה מה קורה ברגע שאנחנו עוברים לקוברנטיס. קוברנטיס זאת מערכת של קונטיינר אורקסטריישן, וקוברנטיס הביא לנו את המושג של פודס. אנחנו יודעים שפוד יכול להריץ, או יכול להריץ בתוכו כמה דוקר קונטיינרס. אבל מה זה בעצם אומר מבחינת שכבות של איסוליישן? אז מבחינת שכבות של איסוליישן, הקונטיינרים שרצים בתוך פוד מבודדים רק ברמה של פייל סיסטם והוסט ניים, אבל הם עדיין חולקים את אותו מרחב של פרוססים, יוזר ניימס, נטוורק ריסורסס וקונטרול גרופס, זאת אומרת שהם משתמשים באותם משאבים. ברגע שאנחנו בונים פרוקסי, ומשתילים אותו בתור קונטיינר נוסף ליד האפליקציה שלנו, והם יושבים סייד ביי סייד, הם משתפים ביניהם את הנטוורק ריסורסס. הסיידקאר פרוקסי שלנו יכול בצורה מאוד מאוד יעילה להתלבש על התקשורת פנימה והחוצה של האפליקציה שלנו, ומכאן הביצועים המצוינים של הפרוקסי הזה יחסית לפרוקסיז קלאסיים. שלא יודעים פשוט לנצל את הארכיטקטורה של קונטיינרים, ומניחים שהם רצים באוסט נפרד מהאפליקציה. אז עכשיו שאנחנו מבינים איך הפרוקסי חי כל כך כל כך בצמוד לקונטיינר שלנו, ומכאן הביצועים הנפלאים, ואיך הוא לוקח אליו את כל הניהול של פיצ'רים שקשורים לתקשורת HTTP, אז כולנו רצים מהר מהר לשים סיידקאר פרוקסיז, אנבוי, ליד כל פוד שיש לנו במערכת, ליד כל קונטיינר וכל פוד יקבל עכשיו גם סיידקאר פרוקסי, בשביל שאנחנו נרוויח את כל היכולות האלה. אבל זה לא מספיק, משום שהאתגר הנוסף שלנו הוא איך אנחנו מקנפגים את כל הפרוקסיז האלה בצורה שיש בה איזשהו סדר והיגיון, בצורה שבה אני באמת מקבלת מערכת אחידה, אני באמת מקבלת סרוויס מש. ואז נולדו סדרה של מוצרים שנותנת את השליטה הזאת על אוסף של פרוקסיז. הם נקראים מוצרים של סרוויס מש, ואיסטיו זה המוצר שאני רוצה להציג בפניכם. זה אופן סורס, שמי שמוביל אותו היום זה גוגל, IBM ורד-הט, ובסוף אנחנו גם נדבר על עוד כמה מוצרים אחרים, אבל בעצם כולם בנויים על אותם עקרונות. אז בואו נכיר קצת את איסטיו סרוויס מש ונראה איך הוא עובד. אז קודם כל אמרנו שהוא אופן סורס, ואמרנו שהוא מנהל את אוסף הפרוקסיז. וחלק מהיכולות שאנחנו מקבלים הם קונקטינג, ניהול של התעבורה, סקיורינג, האבטחה של התקשורת בין השירותים, קונטרול, זה הגדרות של פוליסיז של גישה, ואובזרב, יכולת לצפות בתקשורת מקצה לקצה במערכת. בואו נראה איך בנויה הארכיטקטורה של איסטיו. אז אמרנו כבר שאנחנו משתילים Envoy Proxy ליד כל אחד מהסרוויסים שלנו, בתוך כל אחד מהפודים, ומעטה הסרוויסים כבר לא מדברים אחד עם השני, אלא רק הפרוקסיז מדברים אחד עם השני. זאת אומרת, אפקטיבלי, כל התקשורת במערכת שלנו עוברת בין יחידות ששייכות לאיסטיו. והתקשורת בין הפרוקסיז נקראת הדאטה פליין, שם זורם כל הדאטה של המערכת שלנו. אבל זה לא הכל, בנוסף לדאטה פליין יש לנו גם פרוסס מרכזי שנקרא STOD, ו-STOD הוא זה ששירות אחד שהוא דיפלויד במערכת, והוא נותן את השליטה והקונפיגורציה לכל הפרוקסיז. הוא מפיץ אליהם גם קונפיגורציות, גם סרטיפיקטס וגם פוליסיז.
כל ההגדרות של איסטיו נשמרות כ-CRDs. CRDs בקוברנטיס זה Custom Resource Definitions, שקוברנטיס בעצם מאפשר לנו לנהל ריסורסים וקונפיגורציות, גם כאלה שהם לא built-in בקוברנטיס. ולכן ההפצה, מנגנוני ההפצה של הקונפיגורציות האלה לפרוקסיס, זה יושב על גבי יכולות של קוברנטיס, ובעצם כנפוגים של איסטיו נעשים על ידי פקודות של קיוב-CTL. אז שני המישורים האלה, הדאטה פליין והקונטרול פליין, ביחד מרכיבים את איסטיו ואת הסרוויס מש שיש לנו. אני רוצה להגיד כמה סייד קומנט על גרסאות. היום איסטיו נמצא בגרסה 1.6. מגרסה 1.5 ומעלה אנחנו יכולים לראות שהקונטרול פליין מכיל את הפרוסס שנקרא איסטיו די. בגרסאות 1.4 ולפני כן, הקונטרול פליין היה מורכב מהרבה מייקרו סרוויסס שונים. באופן משעשע, זאת פלטפורמה ששולטת במייקרו סרוויסס, אבל הם עברו תהליך הפוך. הם התחילו מסרוויסים בודדים, והם התכנסו, הם הפכו להיות פרוסס אחד, מסיבות של קלות פיתוח ומסיבות של פרפורמנס. זה מעניין לשים לב. יש עוד סיבה שאני מזכירה את הפרט היחסית לא סופר חשוב הזה, וזה שאם אתם תקראו עכשיו בלוגים על סרוויס מש, או תרשמו הרצאות ביוטיוב, אתם הרבה מאוד פעמים תתקלו בחומרים שמדברים על הגרסאות הישנות של איסטיו, ואז אתם תתקלו במונחים, בשמות של הקומפוננטות הישנות. יש להם שמות מאוד מאוד יפים, גלי, סיטדל, פיילוט, מיקסר, ומה שאני פשוט רוצה להסב את תשומת לבכם זה שאם תתקלו בשמות האלה, אז תדעו שא' הם לא קיימים יותר בגרסאות החדשות של איסטיו, וב' כל היכולות שמדובר עליהן שם בעצם נמצאות כרגע באיסטיו די. יופי. הלאה, עוד קצת. אז אם עד עכשיו דיברנו על איסטיו ששולט על פרוקסיס וכולם חיים בתוך איזשהו קוברנטיס קלאסטר, אז יש לנו תצורות קצת יותר מתקדמות, שבהם אנחנו יכולים להושיב פרוקסיס גם מחוץ לקוברנטיס קלאסטר. לדוגמה, במערכת שאנחנו רואים כאן, יש לנו VM שיושב בחוץ, הוא מריץ איזושהי ERP סיסטם, אפילו לגאסי, אנחנו שותלים שם Envoy פרוקסי, ומקנפגים את המערכת כך ש-STOD יוכל לשלוט ולקנפג גם את הפרוקסי הזה, ובעצם המש שבנינו, מוטת השליטה שלו מתרחבת מעבר לקלאסטר שבו התחלנו. ואנחנו מרוויחים ניהול אחיד של התקשורת, וכל מה שאנחנו הרווחנו בתוך הקוברנטיס קלאסטר בעצם יכול גם לצאת ממנו. אני רוצה להציג עוד משהו אחד מתקדם. יכול להיות מצב שבו יש לנו יותר מקוברנטיס קלאסטר אחד, ואז אולי נרצה לקנפג סרוויס מש אחד שיטפל בתקשורת בין כמה, גם בתוך הקלאסטרים וגם ביניהם. בדיאגרמה כאן לדוגמה, הבחירה הארכיטקטונית היא לשים קונטרול פליין אחד בחוץ שמטפל בכמה קלאסטרים. יש עוד כמה תצורות מתקדמות לטיפול במולטיפל קוברנטיס קלאסטרס, ואני לא הולכת להציג ולהיכנס לזה. אני כן רציתי לומר שה קונפיגורציות המתקדמות האלה הן בהחלט קיימות ונידונות ומתעסקים בהן הרבה. בסדר, אני רוצה עכשיו שנצלול טיפ-טיפה לפיצ'רים ולמה אנחנו יכולים לקבל כשאנחנו משתמשים ב-Istio וב-Envoy Proxy. לצורך זה נסתכל באפליקציה לדוגמה שנקראת Book Info. זאת אפליקציה שנמצאת באתר של Istio, בסביבה יש סדרה של טוטוריאלס, אפשר להוריד את זה, לשחק עם זה. זה מאוד נחמד. אפליקציה יחסית פשוטה, אנחנו מדברים פה על אפליקציה שמציגה מידע על ספר. בצד אחד, בצד שמאל, יש לנו Book Details, ובצד שני יש לנו Book Reviews. ובואו נראה איך הארכיטקטורה של המוצר הזה נראית. כאמור, זה סאמפל, זה נבחר בכוונה בצורה מורכבת ואולי אפילו קצת מגושמת, כדי להדגים את העקרונות של Service Mesh. אז יש לנו ארבעה מיקרו-סרוויסים שמשתתפים במשחק. פרודקט פייג' הוא הסרוויס המרכזי שמייצג את הדף השלם שמציג מידע על הספר. הוא פונה לסרוויס שנקרא Details, זה הפאנל השמאלי, וסרוויס שנקרא Reviews, הוא הפאנל הימני. ל-Reviews יש שלוש גרסאות, החל מהבסיסית וכלה במתקדמת ביותר, כששתיים מהגרסאות, V2 ו-V3, משתמשות בסרוויס נוסף שנקרא רייטינג. אז על גבי הארכיטקטורה הזאת, בואו נסתכל, ועוד הערת צד חשובה,
כל הסרוויסים האלה ממומשים בטכנולוגיות שונות, בנוד, ג'אווה, פייתון ורובי, בשביל להדגים לנו איך איסטיו יכול לעבוד ולתת לנו added value, גם כשהמערכת, או בעיקר כשהמערכת כתובה בטכנולוגיות שונות. בואו נראה מה אנחנו יכולים לעשות עם זה. אז אני לא הולכת לעייף את כולם עם הרבה ימלים. העולם של איסטיו קונפיגוריישן זה מכיל הרבה מאוד אובייקטים, יש שם סט מאוד עשיר של הגדרות ואני לא הולכת להציג את כולם. האובייקט הבסיסי של הקונפיגורציה נקרא virtual service, והוא בעצם הגדרה אבסטרקטית של שירות שאותו אנחנו ממפים לאנד פוינט באחד הפודים. על גבי הסרוויס, על גבי ה-virtual service מוגדרים routes, שהם חוקים שלפיהם אנחנו מנתבים את תעבורת הרשת אל האנדפוינטס, וכאן אנחנו יכולים בעצם להכניס קונפיגורציות, ובואו נסתכל קצת על היכולות של הקונפיגורציה שאנחנו מקבלים. אז בתחילת המערכת שלנו יש לי שני גרסאות של הסרוויס, יש לי את V1 ואת V2, ואני החלטתי שאני רוצה לעשות A-B טסטינג ולהריץ 50% מהטראפיק של המערכת מול V1, 50% מול V2, ולראות מה מצליח יותר מבחינת המשתמשים. אז אני יכולה לקנפג את ה-Virtual Service על מנת שיעשה לי ספליט של הטראפיק 50-50 בין שני הסרוויסים שבמה, של Reviews. אחרי שהרצתי את זה, ראיתי ש-V2 הרבה יותר מוצלח בגדול מ-V1, ולכן אני מעבירה את כל הטראפיק שירוץ מול V2 ועוזבת את V1 בצד. במקביל, אני כבר מפתחת את V3 ורוצה לבדוק אותו. מכיוון שאני עדיין לא בטוחה באיכות שלו, אני מנתבת לשם רק 5% מהטראפיק. חלוקה של 95-5 מול שני גרסאות של Reviews Service, אני יכולה לעשות את זה, בעוד שבקוברנטיס זה מחייב אותי ממש לעשות סקיילינג של הגרסאות השונות, וחלוקה של 95-5 היא יכולה להיות מאוד מאוד יקרה מבחינת משאבי מערכת, כי אני צריכה פי 20 יותר או פי 20 יותר סרוויסים של V2 מאשר V3. בעוד שבאיסטיו אני יכולה מספיק עם שני סרוויסים, אחד מכל גרסה, לעשות חלוקה של 95-5. אז אחרי שעשיתי את הספליט הזה, המערכת רצה עם V3 וראיתי שהאיכות שלו לא משהו וזה לא מספיק יציב. אני רוצה לגרום לכל הטראפיק לחזור לעבוד מול V2 ועל V3 להריץ קצת בדיקות. אז קונפיגורציה נוספת שאני יכולה לעשות היא להריץ 100% מהטראפיק מול V2 ולבקש מטראפיק, רק טראפיק שמכיל הדרים מסוימים להגיע ל-V3. אז אם המפתחת שמדבגת את הסרוויס יכולה לשלוט על ההדרים של הבקשות, היא יכולה לראות שרק העבודה שלה בדיבאגינג תגיע ל-V3, וככה יש לנו הפרדה מאוד מאוד טובה של העבודה, כאמור אנחנו כרגע בפרודקשן. עוד פיצ'ר נהדר לבדיקות, נקרא טראפיק מירורינג. טראפיק מירורינג, אנחנו לוקחים את כל הטראפיק ומנווטים אותו לסרוויס V2, ובמקביל מבקשים מ-Istio ומ-Envoy לבצע שכפול. כל הריקווסטים שיוצאים ל-V2 ישוכפלו וישלחו גם ל-V3. מה שקורה במצב הזה זה שעלינו, על מי שדואג ל-V3, זה לוודא שלא נכתב שום דבר לדאטאבייס ולא נוצרים שום סייד אפקטים. אנחנו עושים את זה אך ורק בשביל לראות איך V3 מגיב ומתמודד עם כל הטראפיק של פרודקשן שכרגע מגיע לגרסה 2 של הסרוויס והמערכת מתפקדת לחלוטין, אנחנו מקבלים שכפול של הטראפיק כדי לראות איך V3 מתמודד, לדבג אם צריך, ואיסטיו דואג שאת כל הריספונסים של V3 הוא פשוט זורק לפח, הם בכלל לא מגיעים בחזרה לשום מקום. אז פיצ'ר ממש מוצלח ומדליק של בדיקות. מכיוון שמאוד חשוב לנו שהמערכת שלנו תהיה יציבה כמה שאפשר, אנחנו יכולים לנקוט בפרקטיס שנקרא Chaos Engineering. זה אומר שאנחנו רוצים לערער את היציבות של המערכת, ופה ושם לגרום לדפקטים שונים. איסטיו מאפשר לנו לעשות Fault Injection, ממש להכניס דפקטים במערכת, ובואו נסתכל על שתי דוגמאות. דוגמה אחת מאפשרת לי על אחוז מסוים של הטראפיק להוסיף דיליי, לדוגמה במקרה הזה יש לנו כאן על 100% של הטראפיק שמגיע לרייטינג סרוויס, אנחנו מוסיפים דיליי נוסף של 2 שניות.
אפשרות נוספת זה על אחוז מסוים של ריקווסטים שמגיע לסרוויס, פשוט לבקש שתחזור תשובה של כישלון. במקרה שאנחנו, של דיטייל סרוויס, אנחנו מבקשים, תחזיר לנו 500. ואנחנו יכולים כמובן לשלוט על האחוזים, וזאת דרך מאוד יפה ונוחה לשתול פולטס ולראות שהמערכת שלנו מתמודדת איתה מיטב. אז אלה פיצ'רים שמנסים לבדוק את היציבות של המערכת, אבל איסטיו יכול לתת לנו פיצ'רים שמגדילים את היציבות של המערכת. דוגמה אחת היא אפשרות לקבוע request timeouts בצורה חיצונית וגלובלית. זאת אומרת, נגמר השלב שבו אנחנו צריכים לעבור בין סרוויסים בטכנולוגיות שונות, ולקנפג כנפוגים שמתאימים לסרוויס ואיך שהוא פותח. מעכשיו יש לנו מקום מרכזי אחד, קובצי קונפיגורציה של איסטיו, שבהם אנחנו יכולים לקבוע טיימאוטס על כל הסרוויסים במערכת. ויש לנו גם אפשרות להכניס לוגיקות מתקדמות של סירקיט ברייקס, שוב בשביל להגביר את היציבות של המערכת, ואז כשאני אייצר פולט אינג'קשן ויתחיל לערער את היציבות על ידי הוספה של דילייז, או על ידי הוספה של שגיאות, אנחנו נראה שהמערכת תהיה מאוד מאוד יציבה ורזיליאנט. אז עשינו איזשהו מעבר זריז על אוסף של יכולות שאנחנו יכולים דרך קונפיגורציה בעצם להשפיע על ההתנהגות של ה-HTTP communication בין הסרוויסים שלנו במערכת. אני רוצה לתת ממש על קצה המזלג כמה מה-security capabilities שאיסטיו מביא לשולחן. אז דבר ראשון, יש לנו כאן קונפיגורציה שנקראת Mutual TLS, שזה אומר שהסרוויסים מזהים אחד את השני. אם נסתכל, נעשה רגע זום אין על התקשורת בין Reviews לבין Ratings, כאשר Mutual TLS מקונפג, זה אומר ש-Ratings מזהה ש-Reviews הוא סרוויס לגיטימי במערכת, ו-Reviews שפונה ל-Rating גם כן מקבל מזהה ש-Rating הוא סרוויס לגיטימי במערכת. מה זה סרוויס לגיטימי? ISTOD, השירות המרכזי, מייצר ומפיץ certificates לכל ה-Envoy proxies ב-Service Mesh, ו-Envoy proxy יכול להיות מקונפג לא לקבל תקשורת משום מקור שהוא לא אחד הפרוקסיז שבמערכת. זאת אומרת שאנחנו אוטומטית מקבלים איזושהי מסננת מאוד מאוד חזקה, שאף אחד לא יכול לגשת לסרוויס שלי, אלא אם כן הוא מוגדר במערכת. On top of that, בנוסף, אנחנו יכולים גם לקנפג policies, שאומרים שלא מספיק שהפרוקסי צריך להכיל סרטיפיקט מוכר שהוא קיבל מ-ISTIO, אלא אני גם יכולה להגיד לאיזה סרוויס מותר לדבר עם איזה סרוויס. במקרה הזה, לדוגמה, אני יכולה להגדיר שרייטינג יכול לקבל קריאות אך ורק מ-Reviews, והוא לא יכול לקבל קריאות לא מה-Details Service ולא מ-Product Page, ובעצם גם לא מאף אחד אחר. וההבטחה המוגברת הזאת מונעת שגיאות של פיתוח, יכולה להגן עלינו מפני כל מיני קיצורי דרך ומזליגות של הארכיטקטורה לכיוונים שלא רצינו שהיא תזלוג אלינו. אז זה היה כמה מילים על security. אני רוצה גם כן לעשות מבט על טלמטרי, מהם היכולות שלי לצפות ולהבין מה קורה בתוך המערכת של הסרוויס מש ובתוך הקוברנטיס קלאסטר שלי. אז access log זאת היכולת בעצם מנקודת מבטו של כל קונטיינר לקבל איזשהו מבט של מה היו כל הריקווסטים שניגשו אליו ומה היו כל הריקווסטים שיצאו ממנו. Distributed tracing אומר שכאשר יש לי ריקווסט שמגיע אל סרוויס, ואז אותו סרוויס מוציא ריקווסט אחר ומגיע לסרוויס שני, והשני פונה לשלישי והשלישי לרביעי, אני יכולה לקבל איזשהו מבט על ה... מעברי קריאות האלה בתוך המערכת. הכלים שמשמשים ב-Distributed Tracing נקראים זיפקין, יאגר ו-ISTIO, בעצם מערכת פתוחה ככה שאפשר לקנפג כאן כל כלי שתומך בסטנדרטים של Distributed Tracing שממומשים. ברמה של מטריקות אנחנו מדברים על יכולת של ISTIO להפיק מטריקות שהן ברמת הפרוקסי, שהם ברמת הסרוויס ושהם ברמה של הקונטרול פליין. פרומטאוס הוא המוצר שמשמש, המוכר שמשמש לאיסוף וצפייה במטריקות האלה, אבל כאמור המערכת פתוחה ואפשר לקנפג גם כלים אחרים. ולבסוף יש לנו כלי ויזואליזציה, קיאלי זה הכלי המוכר,
שבעצם נותן לנו איזשהו ייצוג גרפי של מה שקורה במש שלנו. אז שני סקרינשוטס, רק בשביל שיהיה לנו ככה תחושה על קצה המזלג, ככה נראה קיאלי, ייצוג גרפי של המש, כשאנחנו יכולים לא רק לראות את הקונפיגורציות, אלא גם לעשות בהם שינויים, אנחנו מקבלים כאן גם יכולות של ולידציה, של כל היאמלים שעשינו להם דיפלוימנט, ותפיסה של כל מיני שגיאות קונפיגורציה יחסית מתקדמות, וזה כלי שיש בו עוד הרבה יכולות טובות ומוצלחות. וזה מבט על יאגר, שנותן לנו כאמור את ה-distributed tracing, ואנחנו יכולים לראות כאן את ה-request שיוצא מ-product page ל-review, ומ-review ל-rating, וככה זה נראה ביאגר. אז זה היה מבט ככה מהיר על יכולות של אקסטיו. אני רוצה להזכיר עוד שני מוצרים שהם מוצרים של סרוויס מש בנוסף לאיסטיו. אחד מהם נקרא לינקרדי והשני נקרא קונסל. מה שלינקרדי נותן, הוא מגיע עם פרוקסי משלו. הוא לא משתמש באנבוי פרוקסי. אנבוי הוא איזשהו פרויקט צד, הוא לא חלק מאיסטיו. פרוקסי שקיים גם באופן עצמאי. ולינקרדי בחר לא להשתמש באנבוי פרוקסי שממומש ב-C++, אלא לבוא עם פרוקסי משלו שממומש ב-Rust, והטענה היא שהוא יותר סקיור, כי אין שם איומים על דריסות זיכרון כמו שעלול להיות במוצרים שכתובים ב-C++. מפותח על ידי חברה שנקראת בויאנט, והיתרון המרכזי של לינקרדי זה שהוא נחשב לפשוט יותר, ה-learning curve שלו נחשב למהיר יותר, אבל גם הקפביליטיז שלו, הפיצ'ר סט של איסטיו, הרבה יותר רחב ועשיר מאשר הפיצ'ר סט של לינקרדי. אז כשאתם באים להסתכל על עולם של סרוויס מש, אתם יכולים לעשות לעצמכם את הטרייד-אוף ולראות מה מתאים לכם. מוצר שלישי של סרוויס מש נקרא קונסל, מחברת אשיקורפ, גם שווה להעיף עליו מבט. למי שרוצה ככה לעשות השוואות בין המוצרים השונים. וממש ככה לסיום, אני רוצה לענות על שאלה חשובה, שהיא בעצם, האם אני צריכה סרוויס מש במערכת שלי? אז מתי כן ומתי לא? סרוויס מש טוב, כאשר יש לי בתוך הקלאסטר שלי של קוברנטיס, הרבה מאוד קריאות מסרוויס אחד לסרוויס שני, זה מה שנקרא East-West Traffic, טראפיק בתוך הקלאסטר. וכאשר הקריאות בין סרוויס לסרוויס הן קריאות של API'ים, HTTP או GRPC, ולא messages, והיתרונות של סרוויס מש בולטים במיוחד, כאשר המערכת שלי היא מערכת פוליגלוטית. סליחה. מתי היתרונות של סרוויס מש הם לא כל כך משמעותיים? כאשר רוב הקריאות במערכת הן קריאות North-South, צפון-דרום, זאת אומרת מהפרונט-אנד לאיזשהו סרוויס שיושב לי במערכת לדאטאבייס, ואין לי פניות בין סרוויסים, או שיש לי תקשורת בין סרוויסים אבל הכל מבוסס messages, או יש לי קריאות בין סרוויסים והן מבוססות HTTP, אבל הטכנולוגיה שיושבת בבסיס כל הסרוויסים היא טכנולוגיה אחידה, ואני כבר מימשתי תשתיות של נטוורקינג, והקונפיגורציה היא כבר אחידה, כי ישבתי ומישהו שם כתב תשתיות ועשה סדר בבלגן, ובמקרה הזה היתרונות של סרוויס מש יהיו קטנים יותר, ולא בטוח שאנחנו צריכים אותם. אני רוצה להביא בתור דוגמה, ב-SAP גיגיה, גיגיה זה סטארט-אפ ש-SAP קנתה לא מזמן ויושב באזריאלי, יש ארכיטקטורה של מייקרוסרוויסז, כולם מבוססים .NET, ועוד לפני הולדתו של סרוויס מש קונספט, הם בנו פלטפורמת תקשורת קטנה וחכמה שנקראת מיקרודוט, והיא בעצם מטפלת בכל ה-communication concerns במערכת הזאת. במקרה שלהם אין להם צורך לקחת ולהשמיש עכשיו סרוויס מש במערכת. אז אני סיימתי.